להיות פחות ביקורתית. בסדר, אבל איך? היא אישה חכמה. היא חכמה ממני, מה אני יכול להגיד לה אפילו? מה, היא לא מבינה להיות חכמה? הרי היא החכמה הגדולה. בסדר, בסדר. אם זה לא נצליח, אז אני אתן תשובות. אין? בטח עושים את זה. הכל חוקרים והכל בודקים והכל כפי שצריך. אישה חרוצה, חכמה, משפחה מאוד טובה. הכל כפי שצריך, ממש. כיניתי בה, פשוט לא אמרתי. למה היא ולא אני? פשוט יושבים לפני אישה, אצילה, ברמה אחרת לגמרי. זה טוב. עוד סיפור. אישה, אמא, מתקשרת אליי, שאלה בפיה. יש לו בן שפגש בחורה 4 פעמים, אומר בדיוק מה אני מחפש. ממש ממש טוב, אבל מה? אין מגישות, אין רגשות. אין רגש. תודה. אז השאלה של אמא זה ככה. האם אני אלחוץ עליו להמשיך ואולי משהו ישתנה, או אני אקבל שזה לא הולך והזמן להפסיק? מה? כמו המקרה הראשון, אבל תראה שזה, כן? אז אני אגיע למשהו אחר. לפני שעה, פחות, לפני חצי שעה ישבתי עם בחור. 10 שנים בשידוכים. ולא מצא אף בחורה אחת שמוצא חן בעיניו. אני הסברתי לו שהיה לי פעם סיפור שבחור אחד הלך לשטחנית, 3 שטחנות ישבו ביחד במה שקוראים השידוך האוס בקראון הייטס, והציעו לו 13 הצעות, ולא קיבל אף אחד מהם. אפילו לא לחשוב על זה. מה עושים? הם שאלו, שטחניות, האם אנחנו אמורים לעבוד עם זה? אני לא אגיד מילים חריפות, אנחנו בבית חב"ד, אבל נלך וכולי, כן? מה? החוצפה, יושבים, יודעים מה? 3, וכולם, 3 שטחניות לא מסכימות על כלום. אבל הם הסכימו על כולם אין אפילו לחשוב מה הוא אומר. שלא מטפלים בו או שעוזרים לו אבל למה? הוא לא אוהב. אז מאיפה יודע שזה לא ראש? יש פה נשה אחרת, זה משהו יותר נפשי יותר, הוא לא מדדי, זה לא כיסא שולחן, זה בני אדם. טוב, אז אני אסביר לכם דברים שלא שמעתם אף פעם, ותראו איך עושים את זה ולמה חשוב לדעת. ונחזור לסיפורים, אבל קודם נחלק כמה רעיונות יסודיים שהגעתי להבין במשך שנים של חקירה, של מחקר ועבודה. בואו נתחיל לדבר על העניין של משבר הרווקות. זה כבר יותר מהעשירייה ששומעים על משבר של הרווקות. אז האם יש כזה משבר? ואם כן, מה הגורם לזה? מספרים לא סבירים של בחורים ובחורות שכבר מזמן היו אמורים להיות בברית נישואין. נוצר מצב של כי אין בית אשר אין שם מת, כמעט שאין משפחה שלא סובלת מתופעה זו, משהו שבדור הקודם הייתה הרבה יותר נדיר. והסבר לתופעה אין, כי הרי מדובר בבנים מצוינים ובנות מצוינות, מלמד שהיו ישראל מצוינים שם, ומשפחות טובות ויפות, ממש פלאים, בגדר הניסיונות להשם אלוקינו. איך נהיה כדבר הזה? נכון שבישראל המצב פחות חמור מבארצות הברית ואירופה, אבל בל נשלה את עצמנו, התופעה הזאת זוחל עד לפה. מה שאמרו לי, הודות לרב רייכמן, לדאבוני זה רק שאלה של זמן, שהמצב יהיה לא פחות ממה שיש במקומות אחרות. המצב כבר לא קל והכיוון לא מעודד. אני לא בן אדם כזה שרגיל לזעוק גוואלד, למרות שבישראל כולם אוהבים לעשות את זה. אכן יש הטוענים שמוגזם לדבר על משבר. אבל על זה אני אומר, ממה שאני רואה, יש בעיה לא קטנה. אם זה היה בכל נושא אחר,
היינו זורקים עד השמיים שמשהו צריך להיעשות. למדתי שבעיה איננה משבר עד שזה מגיע למשפחה שלי. ואז פתאום אני מודע לרצינות הדבר. הדבר הזה הגיע למשפחה שלי. כולכם המשפחה שלי. אנחנו צריכים פתרונות שעובדות. אז מה עושים? אז בואו נדבר על מה כן ועל מה לא. בואו נתחיל ואני אגיד לכם מה לא עוזר. הפתרונות שנהגו כמה אנשים עם כוונות טובות מדוכחות. לדוגמה, בקליפורניה כל בעיה אפשר לפתור בכסף, כן? ככה מנהג שם. אז הגיעו להבנה שאם ייתנו לבחורים רכב שכור בחינם, אם הם מסכימים לפגש עם בחורה בגיל 25 או יותר, זה ישנה את המצב. כמובן שזה לא עוזר כלל. זה לא פתר כלום, כי העיקר חסר מן הספר, הבחורים והבחורות, הם לא רווקים ברמקות בגלל שחוסר רכב שכור. לתמרץ שטחנים לעשות שידוכים למועמדים ומועמדות בגיל מבוגר יותר הוא לעולם דבר טוב. לכן צריכים לתת כל תמריץ שאפשר לעודד את הדבר הנכון. אבל זה לא ישנה את ההנהגה של הבחורים והבחורות עצמם כמובן. אני לא יסכים להשתדך עם מישהי בגלל שהשטחן מקבל כסף. הרי אם תחשבו, אני לא כל כך טיפש, כן? למה שאני יישאר כל החיים עם בחורה שהיא תעשה ממני כמה אלפי דולר? זה לא הגיוני. לסדר שילכו לעוד שידוך ועוד שידוך, רק שילכו. פשוט שיהיו עוד שידוכים, שילכו. אילו רק עוד הזדמנויות לכישלון. כאילו שלא נחשבו מספיק. מישהו ש100 שידוכים לא הלך, אז 101, כולם רגילים ל100 פעמים ואחד, זה טוב ללימוד הגמרא, לא לשידוכים. לחץ בטח לא עובד. לא מההורים ולא מהשטחנים. מה שאני רואה, זה מהדברים היחידים שעושים. גם הטפת מוסר לא עובד. הם לא מבקשים לשמוע מאיתנו מה שהם יעשו, וגם לא מוכנים לקבל. אז מה כן? הנקודה במילה אחת זה מניעות פנימיות. אני משוכנע עם כל המוח וכל הלב שרוב רובו של המשבר הוא תוצאה של מניעות פנימיות. משהו לא מסתדר בראש, הם לא מבינים את זה ולא יודעים מאיפה זה נובע. סוף דבר הם מגיעים למסקנה שמשהו חסר בשידוך, כאשר בעצם זה לא השידוך, אלא אנשים שלא מבינים למה הם מרגישים לא נעים, למה הם מתקשים לתקשר או מרגישים מסופקים ממה שיש. אני לא אכנס כרגע לרקע שלי, מאיפה מגיע הידע שלי, איזה מחקר עשיתי, איזה ספרים כתבתי ועם איזה אנשים טיפלתי. אני מוכן לענות על כל השאלות כאילו אם באמת רוצים לדעת, אבל רק להגיד בקיצור שמה שאני עומד להגיד לא המצאתי בדרך לפה. המניעות אכן קטנות, מדובר על דברים מינימליים, אבל בעלות השפעה הרבה יותר גדול מהסדר גודל שלהם. יש כ-50 סיבות למה מישהו יכול לחוות שידוכים כמאבק, במקום כשמחה וכהנאה. רק כמה דוגמאות. קושי לפתוח את עצמם לזולת, שאנשים שנהנים לדבר על עצמם, בכיף. רק תשאל את השאלה ואתה יושב שם שעה וחצי, הם יספרו הכל. יש אנשים שבשבילם זה כמו להוציא שיניים. למה? מה בסוף יקרה לו? מה כבר יכול להיות כל כך קשה? שאלה טובה, וזו מציאות. פשוט שונאים לדבר על עצמם בכל שאלה, זה כמו דקירה בסכין. ממש ממש כואב. חוזרים מכל דייט, הרוסים. למה? בגלל שאלו שאלה. מה כאילו הקשר עם ההורים? וזה היה כאילו מחניק. או קושי לקבל החלטות קשות. יש אנשים, באנגלית קוראים לזה indecisive, שבשבילם כדי לעשות החלטה,
זה כמעט סוף העולם, לוקח להם 1.5 שנה רק לקנות מחשב, עד שהם החליטו כבר מחשבים לא עושים את זה בכלל, כן? הם פשוט קשה להם, ואנשים שהם לא שייכים לדבר כזה, לא יכולים להבין כמה זה יכול להיות קשה, בגלל שזה לא נורמלי, אבל זה מה שיש. קושי לבטא על עצמות אישית, על לכאורה כל בן אדם שהולך לשידוכים, הולך על התנאי שמוכן לבטא על עצמאות. אם לא, על מה אתה עושה שם בכלל? אבל למרות זאת, אני יכול להגיד לכם שיש אנשים שבסוף, כשאתה מגיע למצב שהם חייבים לקבל שהם מוותרים, לעשות איזושהי פשרה, הראש הולך להתפוצץ. או לדוגמה, קושי לתת אימון אמיתי באחר. באנגלית קוראים לזה trust issues. לכאורה, אני לא מרגישים שסתם תעשו את זה בלי מחשבה, כאילו סתם לאישה מן הרחוב. לא, מדברים על להכיר, אז למה זה קשה? אבל בשבילה באמת לתת אימון באחר, זה נחשב לכמעט בלתי אפשרי. אבל יש גם המון קשיים שהם קצת יותר קשה להסביר, ופחות מוכרים. אבל זה שהם לא כל כך מוכרים ומובנים לא משנה כמה שהם נפיצים. כמה מהם אני אציין בהמשך ההרצאה, אבל כמובן בקיצור נגנז לפי מגבלות הזמן. כל עוד אין לנו מושג מה שקורה, כך אין גם לנו סיכוי להתגבר על זה. שוב, אם אנחנו לא יודעים אפילו מה יש, אין סיכוי לתקן. אין סיכוי לתקן רכב אם אתה לא יכול לזהות איפה התקלה. אי אפשר לתקן מחשב לפני שאתה יודע למה זה לא עובד. אנחנו לא נטפל במשבר של הרכות אם אין לנו תשובה למה זה קיים בכלל מההתחלה. לכן אני ממליץ שאם יש דפוס פעולה שמישהו או מישהי יצא עם כמה שידוכים, ואם באמת לכל אחד היה סיבה טובה למה לחשוב שהיא להצליח, ובכל זאת זה לא הצליח, כדאי לעצור ולשאול מה מאחורי זה. לא לקבל את זה כדבר מובן מאליו, אז שוב לחזור. לפעמים באמת היו טעויות. האמא חשבה שכדאי שהבת ילך עם בחור יותר כאילו רציני, ככה שזה ישפיע לטובה. ולא הבין שהבחור לא אמור את המשפיע. ועד שהבינה שזה לא חכם, יצא כמה שידוכים לא מוצלחים. לא על זה אני מדבר. לא על המון דברים כאלו שאנשים פשוט טעו, או לא עשו מחקר נכון, או לא... מדברים על שידוכים שאין באמת סיבה למחשוב, שטעו, ולמרות זאת ראו 4, 5, 6, 7, צריכים לעצור ולחשוב מה קורה, מה מאחורי הבעיה. הסיבה למה אני פה זה בגלל שיש חוסר ידע וחוסר הבנה. יש משנה, אני קצת כאילו נסביר את המשנה ככה, שהיה תנא גדול בשם רבי שמואל ורבי יוסי, והוא לקח יתומה, לגדל אותה יתומה בתוך חסד בתוך הבית. אז זה לא בת, לא היה שם מצב של אימוץ ילדים לפני 2000 שנה, זה פשוט חסד, לקחה בת שאף אחד לא ידע לה מה לעשות איתה, וגדלה אותה, אבל לא ממש כמו בת. אבל הוא מבין שהיא ילדה, אז כשהיא מגיעה לגיל שידוכים, הוא חשב רגע אחד. צריך לעשות משהו עם הגברת הצעירה. לי יש בן, זה בן זה בת, נעשה שידוך. אז הוא מדבר עם הבן אומר, מה פתאום? זה צירי, אני מרגיש כל כך נפגע, היא בכלל מכוערת, מה אתה עושה ממני? אז האבא נפגע, לא חשב שהבת הזה משהו לביתי, אז הוא שואל, מישהו, זה נכון? למה הבן שלי אמר דבר כזה? אומר לי, באמת, אין לו אמא, ואין לה אבא, מי מטפל בה? היא לא שילך מעיל, אף אחד לא לקחה אותו לתפאורה, לעשות תסייע, תתנהג איתה כמו שמנהגים מבת, ותהיה מוכנה. אז הוא עשה ככה, והיא הפכה לילדה ממש נאה לך.
נאה ויפה, הבן חוזר לבקר את האבא, והוא אומר להם, אני רואה את האישה הזו בתוך הבית, למה אתה לא מפגיש? אני רווק, למה אתה לא מפגיש אותי איתה? מה, יש לך בעיה איתי? הוא אומר לי, אבל היא הבחורה שנשבתה שאת אף פעם לא תתרבל איתה, בגלל שהיא מנוולת. אז הוא הבין שהוא טעה. אז המשנה אומרת, בחר רבי ישמעאל, בנות ישראל נאות הן, אלא שהעניות מנוולתן. שבאמת, שהוא לא עשה מספיק כדי לעזור שהיא תצליח. אז זה דבר ראשון צריכים ללמוד, שלפעמים פשוט לא עושים מספיק, שזה לא שאי אפשר להצליח, אבל אנחנו לא נוקטים בגישה הנכונה. אבל יש עוד דבר, כתוב אין אני אלא בדעת, שהעניות אמיתית זה לא להבין. והבחיות של רבי ישמעאל צריך להיות הבחייה של כולנו. שאיך זה שפשוט לא שמנו לב ולא תפסנו שעלינו לעשות דברים אחרים, ופשוט הלכו בעיוורון וכולם סופרים בגלל זה. ראיתי וחוויתי אלפי פעמים איך שההבנה נכונה פותחת את העיניים ומרגע לרגע הכל משתנה. הכל משתנה. הבחורה שדיברנו עליה, שיצא עם בחור הכי טוב שאפשר, אבל בלי שום משיכה, בלי שום רגש. אני שאלתי, אמרתי לה ככה, את כל כך חדשה לזה, אני לא יכול להגיד בביטחון עליה. אבל לפי מה שאמרת לי, נשמע שאת בתוך מה שאני קורא, 3%. 3%. מה 3%? זה האחוז של האוכלוסייה שלדעתי קשה להם לפתח רגשות בזמן קצר. הם יכולים לעשות את זה ודווקא מאוד מוצלחים בזה, אבל רק כאשר זה מגיע בטבעיות. כאשר דבר כזה אי אפשר בשידוכים, בגלל שאין דבר בעולם פחות טבעי מלהיות בשידוך. שני אנשים שלא מכירים אותם, פתאום מתחילים לפתוח על כל הסיפור החיים. כן? דבר כזה לא קיים בשום מקום אחר בעולם. כן? מדברים, אני אתן דוגמה איך אני יודע, רק תבין מה קורה. יש סימנים שאני יכול לזהות מישהו שבתוך אחד מהם זה ככה. יש להם יחסים מאוד קרובים לאוהבים שלהם. אני דוגמה שואל אותם שאלה, ואני מבקש מהם למלות את המילה חסר. באנגלית, my friends. אני, מילה, החברים שלי. מה לשים באמצע כך? כולם אומרים אוהבת, כן? לא, אני דואג להם, באנגלית יש like ולאו, בעברית אין את זה, אז לאו זה מילה מאוד חזקה, לא? הם אנשים מאוד רגשיים. אני אמרתי לבחורה הזאת, שהיא פשוט שתאמר, אמרתי, יש לך ניס. אחיינית. יש לה אחיינית או אחיין? היא אומרת, כן. איפה היא גרה? אמרתי, בישראל. היא בארצות הברית בניו יורק בקרייט. שאלתי אותה, את קרובה לאחיינית? היא אומרת לי, כן. והיא פותחת את הטלפון, נייד, מראה לי, תחזור, שהתמונה על הנייד זה של האחיינית, שהיא פגשה סך הכל פעם אחת בחיים. כן? שאלתי אותה, למה אני שואל האחיינית בכלל? מה זה קשור? אני רוצה להוכיח שאני יודע משהו עליי, מה שאין אפשרות שאני יודע. כדי להוכיח שאפשר באמת לדעת שאני ידעתי זה, אם לא הייתי שואל. בגלל שרציתי להוכיח שיש לך רגשות, אבל רק אם זה מגיע מתוך המשפחה, מתוך שנים, מתוך התפתחות, לא יגיע מהשמיים. אז שאלתי אותה, לפי הניסיון שלי, אני מאמין שאת 100%. את מוכנה לעשות מה שצריכים כדי לפתח את הרגשות. היא אומרת לי, כן, כי את לא מחויבת, את יכולה לעזוב בגלל שזה הבחור הראשון, את לא מחויבת. אבל לא, זה כל כך טוב, אני אעשה כל מה שאני אספוס. דיברתי איתם, נתתי להם כל מה שצריכים, אני לא אכנס לזה כרגע. אחרי פגישה אחת,
מתקשר אליי, מה קרה? היה התקדמות. אז אני מוכנה להתקדם עם זה, כן. אני לא שמעתי ממנה בכלל, לא חזרה אליי, חשבתי מה קורה. אחרי זה אני מקבל פרסום הודעה באירוסין, כן? על מה? שיחה אחת. היה כלום, פתאום הם אירוסין, מה קרה? לא לחץ, היה שום לחץ בכלל, הם החליטו, היא החליטה, משהו זז. הבחור הזה, אני אסביר את הסיפור בדיוק מה שזה קרה, ש10 בחורות, 10 בחורות? 10, אמרתי לך. לא מוצא חן בעיניו, לא לכולם. אני לא אגיד את כל הפרשנות, אבל דיברתי שעה וחצי, הסברתי לו למה יש דבר כזה, ומה עובר לו בראש. ואמרתי לו מילים כאילו, וזה הלשון. אם תקבל ללב מה שהסברתי לך, תהיה ארוס בשבועיים. שבועיים. מאורס, סליחה. engaged בשבועיים. לא שמעתי ממנו. שיחה אחת, לא שמעתי ממנו. אחרי 6 ימים, מקבל הודעה בוואטסאפ, כנראה שהנביאות שלך תתגשם. מבינים אותי. בסדר, לא באנגלית. היא אומרת לי, אני אתקשר לך. מסבירה מה קרה. מה שקרה זה ככה. הוא התקשר לשטחנית שהוא רוצה לפגוש אותה שוב. אחרי 4 פגישות ישאל לו מה לא מצחן, באמת, הכל בסדר, פשוט המערער, פשוט I'm not attracted to you. יש חוסר אטרקציה, בסדר. היא מבינה זהו, או שכן או שלא, מקבלת, פתאום הוא רוצה להתפגש שוב. אז הבחורה אומרת לשטחנית, אבל הוא אמר לי בפירוש הסיבה למה, וזה לא ישתנה ב3 ימים. אז מה התועלת לצאת שוב? אז היא אמרה אליה, הוא אומר לי שיש לו משהו להסביר, זה הכל מה שאני אומר. את מוכנה לשמוע? אמרתי, טוב, אני אשמע מה יש לו להגיד. אז היא מגיעה לשידוך הנוסף, אבל כמובן, לא עם רצון טוב כל כך, כן? וברגע היא יושבת באוטו, בוא תסביר. לפני 6 ימים אמרת שאתה לא נמשך. הבנתי, קיבלתי. אבל אז מה פירוש הדייט הזה? מה עושים פה? אז הוא אומר שהוא דיבר איתי, ושהתחיל להבין שאולי זה לא ממש משהו חשב. אז היא אומרת אליו, אז בוא נבין. אני השפן הניסוי של יוסי אייס. לך תעשה את זה עם מישהו אחר בבקשה. לא מעניין אותי שאתה תנסה לראות איך שאתה נסה את זה בראש שלך על החשבון שלי. אז הוא אמר אליה, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל הלילה כאשר יצאת מהבית בכיוון הרכב, פיצצת את ראשי. כאילו, זה blew my mind, משהו השתנה לגמרי. בקיצור, אני הייתי בחתונה שלהם, כל אחד, כולם ידעו מה קרה, כולם כמו good job יוסי, העונש, אני הוכרחתי להיכנס לעזרת אנשים, האמהות רצו לדבר איתי, כולם הבינו שהיה דבר שהיה מת לגמרי אבוד. שיחה אחת, הפעם הראשונה שאפילו שמתי עיניים על הבן אדם הזה, היה בחתונה, בגלל שזה שיחת טלפון. אפילו ידעתי איך הוא נראה, כן? ומשיחה אחת, פשוט משהו לא מתאימה, הוא הבין משהו שלא הבין עד אז, ופתאום הבחורה שאין לו עניין בכלל, נהיה לאשתו. דווקא בחורה מאוד יפה, אין בעיה בכלל. כאשר מישהו מבין שיש הבנות מהמנות על המבנה של המוח של בני אדם, שיש ידע שקיים, שיכול באמת לסמוך על זה, ושיש מיליוני אנשים שהם בטיפוס דומה לזה שלהם, הם יכולים לקבל את זה. אני רגיל לומר לקליינטים, כאשר אני מסכם את המצב, יש לי חדשות רעות,
וחדשות טובות. החדשות הרעות שאי אפשר לעשות שום דבר. איך שאת ואיך שאתה, לדאבוני, אתם לא בעלי תיקון. זהו, זה מה שיש. אז אם מבקשים שינוי, לא יהיה שינוי. אבל החדשות הטובות לא צריכים שום שינוי כלל, צריכים רק להבין. ולהבין שאם ככה, מה אמור להיות הכיוון שלי, מה להיות הדרך שלי לחתונה, לחיים מאושרים. וראינו המון פעמים, לכן לכל אלו שאמרו טיפול, לא ממש. כמובן... לא הבנתי, מה השתנה לו בראש שלו? אני לא הסברתי. אז אם ישאלו אחרי נאום, אני אסביר לך את פרטי והכל, פשוט רציתי להקים את העיקרון. שיש דברים שיכולים, בן אדם שהוא מבין, יכול לשנות אותו ממצב אחד לשני בשעה. פשוט לא יודעים. היום, אחת צהריים דיברתי עם בחור, שהאמא משתגעת לגמרי ממנו, אמרתי לו שאני בטוח, אני לא ישבתי אותו כפי שצריך, בגלל שהיה לי שאלה של זמן, אני אמרתי לו שאני בטוח עליך, שאם, בגלל שאני רואה שאתה בן אדם בטוח, למרות שהוא קשה, אמרתי שאני בטוח שבעוד 3 חודשים תהיה נשוי. נשוי, לא מורד. אני ראיתי את הבן אדם הזה, והבן אדם הזה הוא פשוט, אצלו זה הכל לא ומה השאלה. כן? אמא משתגעת מרוב תסכול. זה אי אפשר לעבוד עם הבן אדם הזה, ואני מבטיח. ומישהו עושה וואטסאפ על כל הסיפורים האלו, ונראה מה התוצאה. הבן אדם הזה שהכל זה אפס וכלום, ושום דבר לא זז. יכול ללכת לכיוון השני, פשוט בגלל שהוא לא יודע למה הוא עושה לו. הוא חושב שהוא עושה את זה בגלל שזה לא מתאים לו. אין לו שום אפשרות אחרת להבין מה שקורה. אז בואו נמשיך. לפי מה שראיתי, ואני אומר את זה בצער, כשיש קושי בשידוך, אף אחד לא חושב שזה יכול להיות בגלל משהו חוץ מחוסר התאמה. אפילו כשיצא על 100 בחורים ובחורות, כששואלים אותם מה ההסבר הכי סביר לסיפור השידוכים שלהם, התשובה היא כמעט בכל מקרה, בינתיים לא מצאתי האדם הנכון. הם משוכנעים שכל 100 פשוט הם היו טעויות אחד פשוט. זאת הסיבה. הדבר הטבעי ביותר הוא להחליט שאם אני מרגיש כל כך לא נעים, אין ספק בכלל שהשידוך לא מתאים. אלא שב-99% מהמקרים זה פשוט לא נכון. מבחינה סטטיסטית זה גם לא ייתכן. לא ייתכן מבחינה מתמטית שמישהו שיצא עם 100 איש, שכולם, זה פשוט, כמובן זה אפשרי, אבל זה כמעט בלתי סביר כל כך שאין סיבה לחשוב שזה מה שקרה. עוד מעט, בגלל שאני עוד כמה דקות נזכור, ואז אני פה כל הלילה. עד שיגיעו זמן קריאת משהו שאחרים. יאללה. כמובן שייתכן במקרה ספציפי שזה ככה. אני לא אומר שבכל ההיסטוריה לא היה מצב נדיר ביותר, אבל בגדול זה בלתי אפשרי. וכך נוצר מצב בלתי יאומן ושובר הלב. הבנים והבנות שלנו מקבלים דחיות סתם, בלי שום סיבה. מרגישים לא רצויים על לא דבר. למדו בתניא, כ"ז, שבכל דחייה ודחייה זה מביא קדושה לעולם. אני משוכנע שלא על דחיות כאילו הוא מתכוון עד מועזק. ונחזור לסיפור של האמא, ששואלת האם להגיד לבן להמשיך או לקבל שזה לא הולך. אמרתי לאמא, את נותנת לי מה שנקרא binary options, זה או להמשיך או להפסיק. האם אני מחויב לקבל שאין אופציות? בגלל שאני לא מוכן. יש אופציה שלישית, שזה דווקא האופציה הראשונה. אם הם כל כך מתאימים אחד לשני, והם ממש שמחים אחד
מהשני. למה זה קורה? למה שואלים להמשיך סתם כאשר זה לא עובד, או להפסיק בלי שום סיבה? אולי כדאי להפסיק לשנייה ולחשוב, אם הכל כל כך טוב, למה הכל כל כך רע? בלי לענות, איך אתה מחליט? זה להחליט בעיוורון מוחלט. ולא שואלים את השאלות, ולכן לא מקבלים גם את התשובות. אז בואו, בעוד כמה דקות, את העיקרון הכי חשוב בכל הנושא הזה, זה שאין דרך אחד, לא כולם דומים. אתם מכירים בטח את האמרה בתלמוד, כשם שאין פרצופיהם שוות, כך אין דעותיהם שוות. לא כולם שווים היכולות שלהם במתמטיקה ובספורט, ולא בשירה. כולם שונים. למה שנחשוב שיש דרך אחד לאירוסין וכולם דומים? והשידוך לאחד זה שידוך לכולם, כאילו מאמצים את הביטוי תורה אחת יהיה לכם, כאילו ממש כאשר מגיע לחינוך, מסתכלים על כל ילד וילדה, כאילו ממש דומים ואין לצפות שאחד יתקשר במה שהשני יהיה קל. צריכים לזרוק את הרעיון הזה שכולם שווים כשמגיע לשילוחים. זה נכון שלרוב האנשים זה דווקא ככה, אבל הרוב זה יפה, אבל אם אני לא מהרוב, מה זה עוזר לי? אם אני מאילו המיעוט שקשה לי, שמשהו לא הולך, תבוא עליכם ברכה שזה מהרוב תצמחו, אבל לי זה לא הולך. אז אני רוצה להסביר לכם על ה-20%. ה-20% זה האחוז לפי העניות דעתי של אוכלוסייה שהם לא הולכים בכיוון הרגיל כשמגיע לשילוחים. אני אסביר את זה ממש בקיצור ככה. ה-80% זה הולך ככה. הולכים לשידוך, נפגשים, לא מוצא חן, לא נעים, חזרתי הביתה עם כאב ראש אחד גדול, אני לא אחזור. אולי נחליט לנסות שוב בגלל שאולי, אבל הם פעמיים לא הולך ככה. פשוט קשה השיחה. לא ידענו מה לדבר, לא יהיה תקשור. אני אגיד, למה אני מתעקש ללכת למישהי מתאים יותר בשבילי? זה דווקא דבר נכון. למה להתעקש? ודווקא הם נפגשים, וזה היה כיף וזה היה טוב. אומרים, נהנינו, אז למה לחפש מישהו אחר? טוב פה, יש את הסיפור הידוע שהרבי סמדיצ'ב היה לומד דף ב' עמוד א' במסכת ברכות, הדף הראשון של התלמוד, הוא יושב ולומד, מישהו מגיע אליו ואומר, כבוד הרב, על את זה אתה יודע בעל פה כבר שנים, למה אתה לומד את אותו דף? אתה יכול ללמוד משהו אחר? הוא אומר לי, זה נכון, אבל אם זה כל כך טוב פה, למה זה חלק למקום אחר? כן? אני נהנה, זה היה דייט יפה, אז חוזר עוד דייט, והשני, אפילו יותר טוב מהראשון, אפשר לדמיין. אז הולך לשלישי, אם כל פעם זה טוב, או מחליט, למה צריך לחשוב כל פעם? אני אמשיך להגיע שעת חיה. זה בשביל ה-80%. ממש שמח עליהם. אבל מה לעשות שיש 20% שזה בדיוק להפך? כשהולכים על דייט, לא חשוב מי ומה, הם חוזרים עם כאב ראש. לא, זה קשה להם. שואלים שאלה קטנה, בשבילם זה שר גדול, כן? הם פשוט לא, כבר יומיים לפני זה הם לא אוכלים ולא שותים ולא ישנים, הם כבר במצב קשה. מגיעים, פשוט רוצים לברוח, הכל קשה להם. הם לא חושבים שזה בגלל שיש להם קושי, הם חושבים שפשוט לא מצאו את הבן אדם הנכון. ברגע שנמצא את הנכון, הכל יהיה על מה לעשות. לא מצאו בן אדם בינתיים את הבן אדם הנכון, ומדובר עכשיו על 200 שילוחים. כנראה שמישהו אמור לחשוב שאולי זה לא כל כך הגיוני, אבל כנראה שלא חשוב כך. יש אנשים שבאופי שלהם שזה יהיה קשה, ולכן זה חוזר לעצמו, וכאן זה בהכרח יחזור על עצמו, בגלל שזה בטבע שלהם. נכון שלפעמים בסוף נופל האסימון ומשהו זז אצלם, אחרי שנים לפעמים מגיעים להבנות, אבל באיזה מחיר.
וגם לכולם זה לא קורה. לא לכולם זה קורה. חשוב שנגיד את האמת. בשביל חלק לא מבוטל של האוכלוסייה, שידוכים לא יהיה קל. יש לצפות שהם יעברו קשיים, שיצטרכו להתמודד עם דברים עיכובים שהם יעשים בתוך עצמם. וזה בשבילם נורמלי. וזה לא ביג דיל, זה לא סוף עולם. כל עוד שמבינים שבשבילם זה הנורמלי. והם לא יהיו להם את כל השלווה נפשית מה שהם מצפים. אבל הם לא יודעים את זה. זה הקטן, גדול יהיה. את הדבר הקטן הזה, המינימלי, הופך להיות משהו חמור. זה יכול לגרום לשנים של צרות. וצרות כזו שהיה אפשר למנוע עם קצת הבנה לעניין. אז בואו אני אסביר מה ההבדל בין 20%. הבעיות שאני מצביע עליהן הן קטנים מאוד, ואפשר להתמודד איתן בקלות, אם רק מבינים מה הם. בלשון הגמרא, הם נדמים כהר, אף שבממדים האמיתיים הם לא יותר בסערה. אבל כל עוד שחושבים שהם כהר, יש להם היכולת לגרום בעיות גדולות ונצורות. אני מדמה את זה למישהו שמבקשים ממנו לעבור מצד אחד לצד שני בחדר חשוך, ואומרים לו שיש כל מכשולים, וכל מכשול עלול לגרום נזק. והוא חייב להגיע לצד השני כדי לקבל את הפרס שלו. אז מה הוא עושה? הוא מפחד שהוא יזיק את עצמו. אז ככה הוא הולך ממש בזהירות, וגם ככה זה לא ממש הולך, בגלל שהוא לא יודע באמת מה לומר, אפילו למה לצפות ואיך להגן על עצמו. עד שמישהו אומר לו, טיפש גדול, תדליק את העיניים, כן? ואז תראה איפה המכשולים. אתה לא צריך להזיז את שום מכשול, אבל תלך, לאן ללכת? זה בדיוק מה שאני מדבר. לא לשנות את המכשולים. את המניעות האלו אי אפשר לשנות. אבל אם יודעים איפה הם נמצאים, זה לא חשוב. הם עומדים ככה, שלום להם, אני אלך שם. אם אני יודע מה אני צריך לעשות, נגמר הבעיה. כמו שנתו בתניה בחובת הלבבות, שמעט אור דוחה הרבה חושך. צריכים לשפוך אור לתופעה, ואז לא צריכים לגרש החושך במקלות, החושך בורח ולא יחזור. האנשים הסובלים מבעיות אלו יכולים להצליח בשידוכים אם הם יודעים למה לצפות. מעל לזה, הם יצליחו בנישואים בלי שום קושי. הקשיים בדייטים לא קשורים לבעיות לזוגיות. אין קשר. הם יצליחו בדיוק כמו שכולם מצליחים. אני אומר לאנשים שיש שני סוגים. אחד, נפלו באהבה בפגישה, love at first sight, בפגישה שונה, אני יודע, זאת אשתי, הוא משוגע עליה, פשוט השתגע לגמרי. אף אחד לא מבין אפילו מה קרה, כן? וזה לא רק הדייט הראשון, גם השני ואשתי, הוא מאוהב, כן? והכל קשור, וגם היא, והכל היה בסדר, לא היה אפילו שום קושי, שום סכסוכים, שום אי-הבנות, הכל היה הצד היותר טוב. ויש אחרים, היו להם שני ברייקים, כן, הפסקות באמצע, כל מיני בעיות, אלה טיפולים, לא יודע מה, חודשים עד שבסוף הגיעו ליעד, התחתנו. למי יהיה נישואין טוב יותר? אותו דבר בדיוק. אין שום קשר. הדברי חיים, רבי חיים מצץ, אמר שמדמים שידוכים לפי התם סוף, כן, ידוע. הוא אומר שלפי המדרש היו 12 נחילים בתוך הים, ואתם יודעים שהם חזרו לאותו צד של הים, ככה שזה החצי קשת. אבל אם יש 12 נחילים, חייב להיות שאלו בפנים היו קצרים, ואלו בחוץ היו הרבה יותר ארוכים. הוא אומר, זה בדיוק עם שידוכים. לפעמים זה קצר, לפעמים זה ארוך, אבל מגיעים אותו מקום. להגיד שמשהו קשה זה לא אומר שזה בלתי אפשרי. צריכים להבין את זה.
להפסיק את הקשר בין נעימות להצלחה. משהו יכול להיות לא נעים, אבל ממש ממש הדבר טוב והדבר המוצלח. אני רוצה להגיד לכם את הסיפור שאולי שמעתם, שמישהו הגיע לרבי בשנות ה-80, קבל ברכה בדוריים, ביום ראשון, והוא אומר רבי, ברכה ועד שידוכים. אז הרבי אמר לו, כי קרוב אליך הדבר מאוד. הוא ממש שמח שהרבי אומר לו שהכל יהיה כפי שצריך. אבל זה לא ממש מה שקרה. שנתיים הוא יצא בלי הצלחה, זה ממש קשה לו. ובסוף הוא כן פגש בחורה, והם כן השתתפו, הגיעו לחתונה, הוא רוצה, שמח, אבל בתוך השם ברכות משהו הציק לו. הרי, איך אני יכול להבין את זה? הרבי אמר לי, כי קרוב אליך. היה לי שנתיים של צרות. כמה דחיות, כמה כישלונות, כמה פעמים שאמרו לי לא. איך אני יכול להבין את זה? בשגע אותי. חייב להיות שטעיתי. אז הוא הלך לג'ם לקנות את הוידאו. אני מסתכל על הוידאו, ומה הוא מוצא שמה? בדיוק, הרבי אמר לו, כי קרוב אליך. והוא לא מבין. עד שהוא הבין שהוא היה הגבר האחרון בתור של גברים, והגבר הראשון בתור של אנשים הייתה אישה. אז מה הוא הבין? הרבי לא אמר שזה קל, הוא אומר שזה קרוב. ביהדות זה לא אותו דבר. עמוד השער של התניא כתוב שהתניא מבוסס על הפסוק כי קרוב אליך. קראתם פעם את התניא, זה קל? קל להיות בינוני? קל לשמור כל החיים שלא לעשות אפילו עבירה אחת, אפילו במחשבה? הרבי לא אומר שזה קל, הוא אומר שזה קרוב. מה הכוונה? זה מעשי. אני אומר, מה שמבקשים אנשים לעשות זה לא קל, אבל זה מעשי. זה קרוב. זה בהחלט מעשי. אני אגיד לכם, לא מאות, אלפי אנשים, בחורים ובחורות, ומכל הגילים. אני חושב שהמבוגר כשאני טיפלתי בזה בין 53, אף פעם לא נשוי, אף פעם לא מאורס, כמעט שלא הלך בכלל. ואחרי שהוא הבין מה שצריך להבין, הוא נשוי. אז אני אסיים עם משהו שאולי לא אמור להגיד, אבל אנחנו בסופו של דבר יהודים דתיים. מהדברים הכי מצערים אותי זה שאני מדבר עם אלפי איש, וכמעט יש יוצא מן הכלל אחד שאני זוכר, ודווקא ספרדי, אולי זה מזמין משהו. אף פעם לא שמעתי מאף אחד ששואל אותי מה השם רוצה שאני אעשה. מה הדבר הנכון? הרי בסוף אני רוצה לעשות את הדבר הנכון. האמת, תגיד לי, מה הדבר הנכון? מה קרה? אין אלוקים כשאתה מגיע לשידוכים? אין דת, אין יהדות, אין תורה. לומדים מוסר, חסידות, שעות ביום. מה קרה? זו תורה, זו שכרה. אני מדבר על בחורי ישיבה מ-770 ומליקווד, שיושבים על התורה ועל עבודה, והפעם הראשון שהם נזכרים שיש אלוקים, זה כאשר הם מנסים לתרץ למה הם צודקים, בגלל שאיך אתה יודע שזה בשל שלי? פתאום נזכרת שיש דבר כזה. ועד אז לא עלה בך בכלל בראש, אז צריכים להגיד את האמת. שאנחנו בשידוכים לא עושים דבר. כולם מכירים את הגמרא, קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. והשאלה ידועה, על הקדוש ברוך הוא לא קשה שום דבר, בטח לא קריאת ים סוף ובטח לא שידוכים. אז איך אפשר להגיד קשה? אלא שזה טעות, זה לא אומר שלהשם קשה. קשה זיווגו של אדם. לנו זה קשה, זה לא קשה, זה בלתי אפשרי. כן? אבל השם זה לא קשה. אז למה שאנחנו לא נבין שפה אנחנו עובדים ביחד עם הבורא עולם? וככה הכל אפשרי. הבחורה שהלכה עם 208 בחורים, אני אסביר בדיוק מה קרה. מה אמרתי עליה? שהיא אקטואר ורופאה. אקטואר זה מתמטיקאי, זה טכני. רופאה זה טיפול באנשים.
איך זה יכול להיות בן אדם אחד שעושה את שניהם? אם לא שהיא עשויה משני אנשים, היא מבוצלת. וכל בחור או מתאים לצד האקטואר או מתאים לצד הרופאה. אבל לא תמצא אחד שמתאים לשניהם, אם לא שהוא גם מפוצל, ואז יש לנו שני אנשים משוגעים. ולמה שאחרי 10 שנים ו200 בחורים ויותר, אף אחד לא ישב עם בחור להגיד, תשמעי, זה לא יכול, לא תמצא הצלחה ככה. יהיה קשה לך, בגלל שהצד שלא מקבל בדיוק מה שהיא רוצה, ילך בהפגנה. מה, שכחתם עלינו? אבל בסוף תהיה מוצלחת, בגלל שתבחור טוב, ותעשה דבר נכון. הבחור שישבתי איתו היום הלילה, לפני שעה, מהקשים שאף פעם לא פגשתי בחיים שלי. אמרתי לו שהוא אחד מ300, ושאולי פעם בשנה אני פוגש בן אדם כזה. שפשוט לא מסוגל להסתכל על מה שיש בפניו כפי שהוא. הסברתי לו את כל המושג הזה, לא רק להעריך בזה. אני אמרתי לרב רייכמן, אני עכשיו מושקע בבן אדם הזה. אני רוצה שהוא יצליח, ואמרתי לו שחייבים להצליח, שכולם יבינו שאם הוא יכול להצליח, אין דבר שלא יכול להצליח. הוא הכי קשים שיהיה אפשר להיות. והוא יצליח. למה? בגלל שעכשיו יש לו משהו שלא היה לפני שעה ושעתיים. האמת. הוא יודע למה זה קשה לו, הוא מבין בדיוק מה שקורה עכשיו. עכשיו, איך אומרים את זה נפל מעיניים? מסך. על המסך. שכר מסך. כן, באנגלית קוראים לזה את הקסקסים, אבל העיניים. קטרת. קיצור, הוא עכשיו יודע. הפנים שלו זה פנים שאתה מסתכל לי, יוסי, מה אתה עושה לי? אני פשוט מת. אבל בעוד 3 חודשים הוא יהיה נשוי, ונראה שזה באמת מעשי. לכן אני אומר לכם, צריכים, בבקשה, אני פותח לשאלות, צריכים שאנשים יבינו. זה לא קשור אליי אישית. צריכים להבין, בכל אלו, צעירים וצעירות, מבוגרים ומבוגרות, לא חשוב שאם זה לא מסתדר, לא לחכות שנים ולא לחשוב שאין פתרון ולא לחשוב שמביאים את הכל. אפילו השידוך הראשון, אם בחור ובחורה מסכימים שזה ממש מתאימים ובכל זאת יש בעיה, חייב להיות שיש סיבה. ולמה בוחרים להפסיק או סתם להמשיך כאשר שני הדברים האלו אין לזה שום שכל. צריכים להבין למה, וברגע שמבין למה אפשר לעשות, אבל ממש אפשר לעשות את זה. באתי על בחורה, לא הסברתי מה עשיתי. נתתי, אבל זה פרטי פרטים. זה קצת גם לא נעים, בגלל שזה דברים שאני ביקשתי ממנה, דברים שלא אף פעם תצא לעשות. אבל נתתי לה דברים לעשות. אני אתן דוגמה. שאלתי אותם, וגם הוא, האם אתם ישבתם פעם ואמרתם רשימה מלאה מכל מה שמוצא חן, מה שהשני מוצא חן בעיניו ובעיניה. דבר שלא עשו. גם הם אף פעם לא שמשו בשם הפרטי של השם. אבל זה, הם הקטנים. ביקשתי לעשות דברים קצת מטורפים, דברים שאני יודע, אני אתן לכם דוגמה שתבינו כמה אני משוגע, אבל זה עוזר, זה מנוסעים, כן? אז אתם יכולים לשחוק עליי, אבל למעשה זה הצליח. יש מחקר שאומרת שכאשר אנשים במצב של סכנה, הם יותר פתוחים לאהבה. אז ביקשתי ללכת על ספינה, הכי רעועה שאפשר. ללכת דווקא במצב שהם מרגישים לא בנוח, וזה יפתח את הרגשות. אני לא יודע בדיוק אפילו מה זה, אני זוכר. כל מילים כאילו, נתתי להם שורה ארוכה של דברים להגיד, שורה של דברים לעשות,
ואני לא יודע אפילו בדיוק מה הם עשו, כמו שאמרתי, לא חסרו אליי אפילו להגיד לי מה קרה. אבל עובדה שמשהו שהיה פשוט, בלי סיכוי כלל, תוך 2 דייטים, אפילו לא חשבו לחזור אליי, להגיד לי אפילו מה קורה. אז סימן שמשהו, אז מה דוגמאות? אבל זה מראה שהיא חשבה שיש בעיה. שהיא לא יכולה להצביע על מה הבעיה. אנשים אומרים כל הזמן, אני לא יודע מה הבעיה, אבל יכול להיות אם אני כל כך לא מוכן, חייב להיות סיבה. שאני לא יודע, הלב יודע סיבה. עד שמדברים איתי, ורואים שיש סיבה שלא קשור ללב שלך. שאכן יש סיבה, ברגע אפשר גם למצוא פתרונות, גם להבין, וזה סולל דרך הצלחה. כן. רק קצת להבין את העתיקות. זיווג משתמיים, כמו שאמרת, יש את הקשתות האלה, שיש את הקצר, יש את היותר, בסוף, באמת רואים שאנשים מתחתנים, לפני בגילים יותר מבוגרים. ויש צעירים שיש באמת אנשים מתחתנים בגילים, אבל באמת איזשהו זיווג שבאמת נועד להיות. יש סיפור שמישהו הגיע לרב ואומר שהתלמוד לא נכון. הרי כתוב ש40 יום קודם יצירת הבלעת, בת קול יוצא ואומרת, בין פלוני לבת פלוני. אני בן 40, אני בשלכם כבר כמעט 20 שנה, ולא מצאתי. אז איכשהו נפלה פה טעות. אז הרב אמר לו, אבל אתה כן בקשת את הבשרת. הוא אומר לי, אז איך זה יכול להיות? בגלל שאני עדיין רווק. הוא אומר לי, פגשת אותה, אבל כאשר פגשת אותה חשבת שהאף שלה יותר מדי ארוך. אני לא אמרתי את זה, אני רק אומר איך אפשר לדבר על בשרת כאשר אני, כן, פוגש בחורה ואני מחליט, אני, עם היצר הגדול שלי, עם הנפש הבהמת שלי, אני מחליט שהעיניים לא מספיק כאילו שוות. אני על זה, כן, מי אני בכלל, מחליט, יוסי עיד הגדול והנורא, מחליט שהקדוש ברוך הוא בטח מסכים איתי שזה לא הבשרת שלי. אפילו שאלתי את הקדוש ברוך הוא, רגע אחד, אני מחליט שזה לא הבשרת. האם יש לך דעה בזה? הרי בסוף אני מדבר על השם. הרי בשרת הכוונה מה השם רוצה לעשות. אני החלטתי, אני לא שאלתי, לא שטחנית, לא האמא, לא אף אחד. אני החלטתי, העיניים לא מצא חן בעיניי. והקדוש ברוך הוא השם. הוא לא השם על דברים, אבל לא על זה הוא השם. אני שואל, אם רוצים לכם בשרת, בסדר. כל אחד ילך על דייט, יגיד פרק תהילים לפני, הוא יחפש סימן לקדוש ברוך הוא, ואם הסימן של קדוש ברוך הוא זה להגיד שזה כן, הוא לא יתלונן בגלל שהשיער לא מספיק כהה. כן? אבל אם לא מוכן לעשות זה, והוא רוצה ללכת עם כל השוויונות שלו, ועם כל התאוות שלו, ועם כל השיפוטים שלו, שיפסיק לדבר על הקדוש ברוך הוא, כאילו הוא אשם על זה שאני ואתה או מישהו אחר לא יכול להבין מה טוב לו. אני לא יכול לקבל, הקדוש ברוך הוא לא אמר את זה. הוא לא אומר שהוא מסכים בכל החלטה שנובע מחוסר הבנה, מחוסר ידע. אני לא מאשים, אני דווקא רוצה לעזור, אבל אנחנו לא יכולים להגיד שזה בטוח, בגלל שאני החלטתי מה שהחלטתי, חייב להיות שזה לא בשם. איך זה הולך לך? לא מדברים על להכריח, מדברים על גברים וגם נשים, אין הבדל, זה לא שאלה של מגדר. אני לא ראיתי שיש הבדל בין גברים לנשים. יש מיתוס גדול, שומעים שהבעיה שהגברים חושבים שהם מלאכי אלוקים, והאנשים כאילו מקבלים תחושת זלזול או משהו כזה. זה לא נכון. אני יכול להצביע על המון בחורים שקיבלו
קוראים לזה? כן, שאלו אותם המון פעמים, וכמה זה כואב, וכמה זה לא יפה. זה לא עניין של מגדר. יש דווקא קצת הבדל שהגברים יותר שוללים לפני שהם מתחילים הדייטים, ואנשים יותר שוללים אחרי שהתחיל הדייטים. יש כזה הבדל קצת. אבל בגדול זה לא בעיה של גבר ואישה. אני בהחלט לא אומר מה אנשים יעשו. אני לא אומר לבן, אתם צריכים להתארס. זה לא החלטה שלי בכלל. אבל אני כן אגיד למישהו, זו הסיבה למה אתה מתקשר. למה, למרות הכל, זה לא זז. והנה ההוכחות שלי. והנה הסיבות שאני יודע שזה נכון. והנה אני אגיד לכם דברים שאני לא יודע, כאילו שלא אמרת לי, דברים עליך באופן אישי פרטי שאני לא יכול לדעת. ואם אמרתי לבן אדם הזה היום, אמרתי לו, אני אומר לו, לפני שעתיים, ישבתי מדם, אמרתי לו ככה, במילים אלו, בברית. אמרתי לו, אני רוצה להגיד לך משהו עכשיו עליך שלא אמרת לי, שאין לי שום אפשרות לדעת עליך. אם זה נכון, זה כל כך לא יוצא, יכול להיות שאני יודע את זה, אם זה, הפסדת את הרשות להרחלה. זהו גמר לי, אני חייב להיות, אם לא, איך אני יכול לדעת? מה הפסדת? מה? לא, את הרשות להרר אחריי, אמרתי בצחוק, כן? אמרתי בצחוק, אמרתי, רציתי שתבין, אם אני יכול להגיד לך דבר שאני לא יודע, כן? אם אני יכול להגיד לך את הצבע של הקומקום שלך בבית, מאיפה אני יודע את זה? כן? אם אני אומר את זה, חייב להיות שאני יודע משהו, כן? אני פגשתי בן אדם הזה, רק כשהוא לא יודע אפילו איך אני יכול, אמרתי לו, אני אגיד משפט, כאילו אני אותך, אני אתחיל להפעיל המילה אני אגיד משפט, כאילו זה המראש שלך, תגיד לי אם זה אמת מילה במילה. אמרתי את המשפט, הוא אומר לי, אתה צודק. אמרתי, אז הפסדת את הזכות להרג? הרי איך יכול להיות? מה הצ'אנסס, מה הסיכויים שאני יודע מחשבות שלך? למה אני אומר את זה? בגלל שזה לא עניין שאני אומר לבן אדם לעשות. אני רוצה שהוא כל כך שוק, שהוא יבין שיש דברים שאי אפשר להכחיש. שיש דברים שקשה, אבל זה עובדה. ולמה? בגלל שבשביל הבן אדם הזה, מה שאני פשוט צריך לעשות, כי זה כל כך קשה לו, אני אפילו אגיד לכם מה אמרתי לי. שתבינו מה קורה. אלו שעושים את הסודות שלנו. אף אחד לא יודע מי הוא בכלל, אז לכן אין בעיה. רק בן אחד שהוא שומע סוד. אמרתי לו, שהמשפט שהולך בראש שלך עכשיו זה ככה. וזה משפט שהולך כל פעם שאתה פוגש בחורה. כל פעם זה אותו משפט בדיוק. אני לא יודע מה רוצים ממני, זה פשוט בלתי אפשרי שאני ימשיך. לא שאני לא רוצה, לא שאני לא אוהב, פשוט התחושה שאני פשוט לא מסוגל, זה מעל לכוחי, ומבקשים ממני לעשות, לא יכול להיות. זה פשוט מן הנינה, זה כמו לבקש שאני אף חלה. רוב בני אדם, כשהם מתקשים בשילוחים, הם מרגישים שהם לא רוצים. רובם לא רוצים, מאמינים שיש מישהו יותר טוב. רק מיעוט שבמיעוט, באמת חושבים שזה בלתי אפשרי פיזי, פשוט אין אפשרות. בן אדם כזה לא חושב שאפילו יש לו זכות בחירה, בגלל שמה שאמרו לכל, לא, אם אני שואל לכם, יש לך זכות בחירה ללכת לירח? תגידו, איך אני אגיע לשם? הוא מרגיש שזה בדיוק אותו דבר. כן, אבל בן אדם חווה ייאוש, בן אדם חווה 20, 40, 50, 100. לא, אוקיי, יש מציאות. הלוואי, זה בדיוק להפך. זה בדיוק להפך. שיש רווקים שלא מתחתנים. אני הייתי בעדיף שהם בייאוש. הבעיה שהם ממשיכים ללכת וחושבים שהפעם יצליח. כן? הייתי מעדיף שיגידו, תפסיק, זה לא הולך. מה אני עושה עכשיו? כן? במקום זה לא, אומרים, אבל עוד שידוך ועוד שידוך. כל פעם אופטימיים. כן? כל פעם אופטימיים. בלי לחשוב למה אני אופטימי. מה ישתנה עכשיו? אתם מבינים, אתם יודעים בטח שההגדרה של שיגעון זה לעשות אותו דבר פעם אחר פעם ולחפש ולצפות לתוצאה אחרת. כן?
למה? 100 פעמים? זה בפעם לעשות פעמיים אותו דבר, זה עכשיו שיגעון. 100 פעמים לעשות את זה? אז מה צריך לעשות? אני לא הסברתי מה הבעיה של הבן הזה. לא הסברתי את זה, אבל מה שכן אמרתי זה ככה, שמה שהוא צריך לעשות זה הכי קשה שאפשר, בגלל שחלק מהבעיה שלו, שהוא מאמין שזה בלתי אפשרי. הוא לא מסתכל על זה כמשהו שהוא מחליט. הוא מחליט שזה מעל מחוץ הידיים שלו. יש חיבורים בין האנשים, יש חיבור. זה לא רק לקט וילון שולחן, אנחנו נפשות ברגש, ואחר כך חווה מערכת יחסים בחיים שלו, ולא אומר מסכת חיים, אוקיי? הוא מצפה שיגיע בן אדם שקצת דומה לו, משהו שם דומה למה שהוא עבר. הוא רוצה התאמה. אבל הוא פגש אולי... זה לא רק, הוא לא מוצאת חן או לא מוצאת חן. אם מדברים על הבן אדם הזה, שנייה, אם מדברים על הבן אדם הזה, הוא פגש אולי 10 כאילו. אבל מה קרה? מה קרה? פידבק מהבן אדם השני. לא, אני אתן לך מה קרה. מה קרה זה ככה, הוא פגש, ודווקא הייתה בדיוק מה שאת אומרת, בדיוק. אבל יש בראש, ג'וק אחד כזה, קטן, שנותן לו את הרושם שהיא לא בסדר, מסיבות שאני לא הסברתי, כן? אני יכול להסביר, אבל לא הסברתי, כן? אז יש לו, בטבע, הראש שלו נותן, אמרתי זה כמו עיוורון צבע. הוא חושב שזה אדום, כאשר זה באמת ירוק. והראש מביא, זה כמו שיש את הפרמוסטט של החום, שאומר שזה מאוד קר, כאשר באמת זה חם, אז כל הבניין בוער, ומחליק כולם, בגלל שחושב שזה קר, וזה עדיין ממשיך להוסיף חימום. אז מה עושים? להגיד לבן אדם הזה שהכל תקין, כאשר אני יודע בביטחון שזה לא תקין, וכאשר אני אומר לו דברים על איך שהוא חושב שאף אחד לא אמר לו, אני אומר לו שאם זה נכון, זה חייב להיות בסיבה, שרוב אנשים לא חושבים כך. זה מאוד נדיר למצוא מישהו שבאמת מאמין שזה לא בגלל הבחירה, שזה פשוט מחוץ לידיים. וזה סימן שיש משהו פה, בגלל שדבר זה חייב להיות בסיבה מסוימת. ומעניין הבן אדם הזה, אין לו בעיה בכלל. לא בעיות נפשיות, לא בעיות שכליות. שאלתי אותו על ההורים, ההורים ממש על הכיפה. מה המצב המשפחתי? הכל הצד יותר טוב. אין שום סיבה. אין שום דבר. אז חייב להיות שיש סיבה, והבן אדם הזה עכשיו יודע את הסיבה, הוא יודע שזה לא יהיה קל בשבילו, אבל הוא יודע, שאלתי אותו שאלה, ועל זה אני אסיים. שאלתי אותו שאלה, מה היית עושה אם היית יודע שאין יותר טוב מזה? אין, זהו, זה הכי טוב שאפשר להיות. לא, בגלל שאף אחד לא נותן. אין, לא נמצא בעולם יותר טוב, אין דבר כזה. זה הכי טוב, היית הולך עם זה? כמובן, אם זה הכי טוב שאפשר, מה אני אעשה? נשאר רק כל החיים? אמרתי לו, אין יותר טוב מזה. זהו, אין. הראש שלך לא עובד טוב. אתה ממציא ריאקציה כזו שזה לא נכונה. אני אופטימי. למרות מה שהגיבה שמנה זה הכי קשה בעולם, הוא קשה. עוד 3 חודשים הוא יהיה נשוי. מה? לא ביקשת ביקשתי ממנו שהוא יקבל על עצמו מהיום והלאה שהוא לא ישלול אף בחורה שהוא לא ישלול הוא לא כאילו יפסיק שידוך בגלל שהראש שלו נותן לו את התחושה שזה בסדר, אלא רק אם באמת בסדר. ואם כולם אומרים שאין בעיה, הוא צריך להבין שכולם צודקים והוא לא צודק. הוא חייב להבין שלא יכול להיות שכולם מנסים להרוס את החיים. כן? בגלל שלא, אין סיכוי, גמרנו. הוא יהיה רווק כל החיים. אתה מדבר על דמיונות? לא, יש... שלו? טוב, אז אני חייב להסביר את זה, ממש בקיצור אבל. וכתבתי ספר שלם באנגלית, ועם זה, בתוך הספר הסברתי את זה, ממש בקיצור, שתבינו את המדע של הדבר הזה. כולם מבינים מה זה דיסקאונט, כן? שבנק דיסקאונט, כן? דיסקאונט להנחה. יש מושג של הנחה, זה כשמישהו בכוונה מנמיך את המחיר כדי למשוך קונים. אבל יש עוד מושג של הנחה. זה משהו אחר, זה בפסיכולוגיה,
במיוחד בפסיכולוגיה של הכלכלה, זה נקרא פרוקסימול דיסקאונט. הכוונה כך, מי רוצה להיות את הגיני פיג? את, כן, בסדר? שאלה, מה את מעדיפה? 10,000 שקלים היום, או 12,000 שקלים בעוד שנה? מה? כן, כולם אומרים, אז שאלה שנייה, מה יותר, 10,000 או 12,000? אז למה אתה רוצה את הפחות, כאשר אני מציע לך יותר? זה מוזר, לא? הנה, בחורה חכמה חושבת ש10,000 יותר מ-12,000, כאשר כולם יודעים שזה ממש לא ככה. מה? לא, אז נצמוד את זה לאינפלציה, כן? עדיין כולם אומרים את 10,000, למרות שכולם יודעים. מה שבטוח. לא, אם בביטחון זה בטוח. אני בנק, ואני בנק של אמריקה, והכל מובטח, אין שאלה, זה 10,000 דולר או היום, או 12,000, כל האינפלציה וריבית והכל, בעוד שכולם יגידו, תן לי את הכסף. למה? זה חוק בפסיכולוגיה, כולם יודעים את זה. זה נקרא שם, פרוקסימול דיסקאונטינג. תבדקו. כן? מה? למה? בגלל שהראש עושה חשבון, ששנה שווה יותר מ$2,000. כן? לחכות שנה שווה לי יותר, יוצא שאחרי שנה, כולל אינפלציה, 12 שווה בעצם 9. אבל זה לא ככה. הראש עושה טריקים, ומשכנע אותנו שמשהו שווה פחות ממה שזה שווה. רואים שאפילו משהו כמו כסף, שזה מתמטי, זה 10, זה פחות מ-12. הראש יכול לשכנע אותך שזה כן שווה יותר. כן? יש דבר כזה בדייטים. שבן אדם יכול להסתכל על משהו ולהעביר, כאילו, להסיר 20% סתם ככה. כן? למה? בגלל שהבראש שלו זה חייב יותר טוב. זה לא נכון, זה מה? עובדתית זה לא נכון, אבל הראש יכול לעשות דברים שהם לא עובדתיים, אבל ככה כולנו עושים. אבל למזלנו, בדייטים לא כולם עושים את זה, אבל יש קבוצה קטנה, אחד אולי 300 אנשים, שיש להם הבעיה של דיסקאונטים. והם יכולים, אפשר לעשות ניסוי. כן? אני אקח 100 אנשים רגילים מכיכר השבת או מאיזה דיזנגוף בתל אביב, לא חשוב. ייקח את האנשים האלו, ייתנו להם תמונות. כולם אומרים, לפי מה יפה, מה לא יפה. הולכים לבן אדם הזה, הוא אומר לי, מתוך 1 ל-10, איך אתה מעריך? הוא אומר לי, 5. הלכנו לדיזנגוף, ושאלנו 100 אנשים סתם, וכולם הסכימו שהיא בסך הכל 7.5. איך אתה יכול להגיד זה 5? רואים, זה עובדה שהבן אדם הזה פשוט, הבן אדם הזה, זה שוב, זה מאוד נדיר, שסירב ל13 הצעות, שכולם, כל 3 חנויות, חשבו שהיא כן יפה. והוא החליט שלא. אני שואל, מה הסיכויים שהם כולם טועות, והוא דווקא צודק? כאשר הם כולם נשואות, והוא בן 28, 5 שנים בשידוכים, פגש 100 בחורות, והוא דווקא זה שיודע. איך מגלים את המניעות בעצם? זו הנקודה הכי חשובה. אז כמובן, אני פה להרצאה לתת היסודות. אני לא פה כאילו לעשות קורס, אני עושה קורסים. זה לוקח 8 שבועות, זה עניין של השקעה של כמה שעות עבודה, כן? אז אפשר ללמוד. אבל פה אני לא מגיע כדי שכולם יהיה מומחים לזה. אני רוצה להעלות את המודעות. הנה אנשים שסובלים ממשהו שהם לא יודעים בכלל, אין להם מושג. כן? הבחור הזה שהוא פגש 10 בחורות, 10 בחורות ושום דבר לא זז, אני הסברתי לו ממש דברים קצרים, שעה. הסברתי לו למה יש אנשים שמאמינים שזה לא בשבילם, למרות שזה כן. אני לא אמרתי לכם מה אמרתי לו. אבל העובדה שהוא שינה את כל המבט שלו,
ולא בגלל שאף אחד הכריח אותו, ואף אחד לא לחץ עליו, אפילו ידעתי מה יוחלט, הוא זז את השיחה בלי שאני יודע כלום על מה שיהיה בסוף. הוא החליט, כנראה משהו כן זז אצלו. אז סימן שזה כן יכול לקרות, וזה לא יום אחד. זה כל שבוע, כל אחד מותר לקחת את הטלפון שלי, נראו, כל יום אני מקבל הודעות מזוגים שאומרים שהנה התארסנו, עשינו. דיברתי היום עם בחור אחד, כמו לא כל השמות, הוא אומר לי, למה הגעתי אליך? בגלל שיש לי 2 חברים נשואים עכשיו, אומרים שלא יהיה בלעדיהם. אני לא אומר על עצמי, שוב, אני עסוק. עד חשובות, אני רוצה שאנשים ילכו ברחוב ויצעקו, חבר'ה, יש פתרון, זה לא בסדר מה שקורה, צריכים שבמקום שכולם יגידו, אני לא רוצה להמשיך, או שאני כן אמשיך סתם ככה, אם זה לא הולך, צריכים לשאול שאלה קודם כל, למה זה לא הולך? ואם באמת לא יכולים למצוא פתרון, בסדר, להפסיק את השידור, אבל לא למהר להפסיק סתם ככה. זה הם הבנים ובנות של מישהו. הם אנשים עם רגשות, זה אנשים שרק מחפשים שמחה, ואנחנו צריכים להיות יותר חכמים כדי שכולם ממש יעשה ככה. בכפר חב"ד היה כתבה, אז הכל היה דרך הטלפון, אבל היה וואטסאפ שנשלחתי להם, הם שמו את זה בתוך הכתבה. כתבתי, אולי אני יכול לקרוא את זה. אני אגיד לכם פחות יותר, אמרתי, קוראים לי יוסף, כן? וגם לי יש 2 חלומות, כן? ואני הסברתי את מה שדיברנו, שיש חלום אחד, שאנשים יבינו שיש לזה 20% ולא כולם אותו דבר, ולהפסיק לחשוב על שידוכים כאילו זה דבר אחד בשביל כולם, כאילו זה גוש אחיד. והחלום השני זה שמישהו נתקל בשידוכים ולא הולך, שיפסיק ולשאול למה, ושיעשה משהו. וסיכמתי ככה, ואם בחלומות עסקינה, כך כתבתי, ואם בחלומות עסקינה, אז יש לי עוד חלום. שהמשבר של השידוכים ישנה למשבר אחר. פשוט אין מספיק עולמות לחתונות. זהו. עכשיו זה בידיים שלכם. צריכים פשוט להמשיך עם המהפכה, שפשוט צריכים לעזור לאנשים שיצליחו. שנייה, שאלה אחת רק. מה? כן, זה... על זה צריכים להמשיך.